תודה רבה על האנרגיה והתכנים של פרופסור יגאל אילם. אני ארצה להעביר את רשות הדיבור ל... כן, כן, כן. אני אגיד כמה דקות, כמה נקודות. אני אדבר בנקודות גם בגלל קוצר הזמן, וגם להפנות אליך באמת שאלות, ואני אעשה את זה ממש בסגנון טלגרפי, ממש קצר. קודם כל אני רוצה לקבל תשובה על מבנה הספר. אז נכון אתה לא היסטוריון אבל המסגרת שבחרת היא לא המסגרת הכרונולוגית. אתה לא מתחיל מהרצל ממשיך במנדט ובעצם פותח בעצם תיאור הולך וגובר של ער בעצם הציונות בוגדת בעם היהודי בגולה. בחרת במבנה מורכב פרק השואה מתחיל דווקא בהתחלה ולאחר מכן אתה חוזר לאוגנדה אני רוצה קצת הסבר כי אתה גם לא מסביר את זה במבוא. לגבי השאלה הזאת של תכלית הציונות, מה הייתה תכליתה של הציונות, תראה, אנחנו כל כך להוטים וכל כך אוהבים את המושגים, שאנחנו נוטים בעצם לצייר את זה בגאולה והצלה, חברת מופת, שטרנל, פעם שנייה שאני מזכיר אותו הערב, בניין אומה או תיקון חברה. זה מאוד יפה, זה מאוד מרשים, זה מאוד מסדר לנו את העניינים, אבל ההיסטוריה לא פועלת בדרך הזאת, וגם השחקנים לא פועלים בדרך כלומר, אני רוצה לומר, ש, כדי לקצר, שהציונות הייתה גם זה וגם זה וגם זה וגם זה. עכשיו, מה להעדיף, באיזו שלב היה יותר חשיבות למטרה הזאת או למטרה אחרת, אבל ברור שאם הציונות באמת נגזרה מן תנועת הנאורות, כלומר לחייב את השינוי, אז השינוי הוא לא רק מדיני, הוא גם חברתי, הוא גם תרבותי, ולכן כל הדברים הולכים בעת ובעונה אחת. ולכן גם, אני אוסיף עוד נקודה, אני לא כל כך מבין את הביקורת שלך על חברת המופת. ואני אגיד אפילו שבעיניי זה פרדוקס מאוד גדול. כי אם הציונות הייתה עושה מה שהייתה רוצה שהיא תעשה, כלומר תעמיד בראש מעייניה את עניין הצלת היהודים, אז היא הייתה חברת מופת. כלומר דווקא נושא חברת המופת הדאגה לעם היהודי זה היה הוכחה שהיא חברת מופת דווקא בזה שהיא התעסקה רק ביישוב ובעוד דונם ועוד עז ועוד קיבוץ וכפר ועיר וכולי דווקא בכך היא חטאה לעניין חברת המופת שאתה מדבר עליה דבר נוסף תראה יש דילמה גדולה אצל בין אם היסטוריון בין אם חוקר מדע המדינה שני הדברים הולכים ביחד זה העניין של מה אנחנו עושים עם חוכמת הדיעבד כי למה? כי מצד אחד דווקא משום שאנחנו יודעים את הסוף של התהליך אנחנו יכולים להעלות שאלות נוקבות ואין ספק שמבחינה הזאת הספר שלך בוחר בגישה הזאת וזה בסדר גמור מצד שני אתה צריך לקחת בחשבון במעט צניעות שאולי טיפה חסרה לך שכשהח... לא, ב, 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 לא, לא, אתה... ב... לא, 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 כל מי שמצדד בגישת הדיעבד צריך לקחת בחשבון שכשהמציאות ההיסטורית אנחנו לא יודעים שהולכת להתחרש שואה ולכן אם אנחנו לא יודעים שעוד מעט הולכת להתחרש אירוע כזה גדול אז למה שלא נעסוק בתחיית השפה, בתחיית התרבות? עכשיו בדיעבד אתה אומר וואי איך הם עסקו בעוד יישוב ובעוד עברית כאשר אתה ת'אנחנו יודעים. אז אני לא פוסל את הגישה שלך אפילו הייתי אומר ברמה המוסרית, כלומר טוב בגלל שאנחנו מצוידים בחוכמת הדיעבד אז אנחנו יכולים אולי לתקן את דרכינו. אגב אני נזכר פתאום במי שעשה את זה למשל מיפה מאוד היה יהושע פתח כבי בשנות ה-80, כשהוא דיבר על מלכד בר קרבה כי הוא אומר תראה מהמרד יצא הגלות ואלפיים שנה תראו מה שקרה לעם היהודי. אבל צריך לקחת קצת זהירות בכל זאת כשאנחנו נוקטים בדבר הזה והשאלה באמת בעניין, באותו עניין, האם אתה אומר זה כישלון של הציונות, ברור שזה כישלון של הציונות, ברור שזה כישלון של הציונות, זה שהיא לא הצליחה להציל יותר ולהקים את המדינה כדי להביא יהודים, אין ספק בכך אבל האם זה היה כיש, כישלון, שוב, בדיעבד, או כישלון מודע? האם הם אמרו, אה, אמנם אפשר להציל יהודים, לא אכפת לנו מהם, כי אנחנו רוצים. לא, ובזה אי אפשר, אה, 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 אני חושב שצריך לעשות את ההבחנה הזאת. עוד שתי נקודות, במה שאמרתי בקיצור. דבר אחד, אני מוכרח למחות. הניסיון שלך לעשות ישראליזציה של שטט המיליונים, היא בעייתית מאוד. זה שצריכים לזכור אותם ולעשות אה, אה, מה שאנחנו עושים ומפעל מחקרים ויד ושם בהחלט אבל לבוא ולהגיד צריך לקרוא להם ישראלים? מה שאלת אותם? אתה יודע היטב שרבים מהם אם לא מרביתם לא רצו בציונות, לא רצו את ישראל, זה לא עניין אותם ולכן הישראליזציה הזאת בעיניי היא בעיה, יש בה פגם אה, אה, מוסרי לא, לא ציונים, ישראלים, לא, אני לא חושב שאתה יכול, אני חושב שאתה לא, הניסיון הזה לעשות בגלל שאתה מקדש את הזהות הזאת ובצדק רב, יש בעיה. עוד שתי סוגיות אחרונות, אחרת לא, שתי סוגיות אחרונות. קודם כל אני רוצה גם להגיד, אחד התענוג הגדול לקרוא את ספרך הוא זה שאתה חושף אותנו למקורות ראשונים לכושר הניסוח של אותם הדוברים ויצמן אחד העם הרצל ואחרים אני רק אציין משום שמי שלא יקרא ספר יחמיץ הה ההגדרה של ויצמן לשאיפה שלו הוא אומר מונאקו עם אוניברסיטה במקום קזינו זה, אני חושב שזו הגדרה יפה מאוד <laughs> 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 אבל, אבל אני אומר את זה קראתי את זה בשבועות האחרונים רבותיי ובלי להיכנס יותר מדי לפרקודקטה אקטואלית על רקע הרדידות המאפיינת אני לא יודע מה כשיצטרכו <שיסטוריונים> לעסוק בהיסטוריה בת זמננו עכשיו, בימינו, מה יהיה להם לעומת העושר בוויכוחים, בפולמוסים, בגב... אתה מרגיש שזה בדם ליבם, ואין ספק ש... מה? כן, כן, זה נכון, וזה אין ספק שיש בדבר הזה דבר גדול מאוד. אז מהבחינה הזאת הספר שלך באמת עושה את מלאכתו נאמנה, משום שהוא מחיית את הדיונים הללו עם שיפוט ש... מקבל אותו בהחלט אבל אה, אה, אין ספק שמבחינה זאת הוא, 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 הוא לא רק תורם ל, לידע הוא גם תורם להשבת הדיון הערכי והמוסרי אה, שאולי גם באמת חסר גם בהיסטוריוגרפיה ובזה שאתה אה, לא, לא מהסס לעשות את זה אני חושב שאתה מתמודד יפה מאוד עם הצורך לחזור למקורם של הדברים, לשורשם של הדברים, בבחינה ביקורתית נוקבת, שאולי לא תמיד עושה חסד עם הנפשות הפועלות, אבל רק, רק בכך שנבין שהם היו בני אדם, הם לא היו מלאכים והם לא היו אה, נביאים, אה, אה, נוכל ללמוד ואולי אה, לשפר את דרכינו. תודה רבה. המשפט האחרון שדניס אמר זה לגבי מה שוויצמן אומר ששאיפתה של הציונות היא משהו מונקו עם אוניברסיטה במקום קזינו. ואני שואל את הקהל היושב כאן, האם מישהו מכם חושב, לא קשור אפריורי, לא אפריורי, האם מישהו מכם חושב שמונקו עם אוניברסיטה במקום קזינו הייתה יכולה לעזור משהו לפתרון הבעיה היהודית? זה מה שאני שואל, מה זה קשור? אתם מבינים, התפיסה הזאת של מונקו עם אוניברסיטה במקום קזינו מראה את, אומרת הכל בעצם. אבל אני מביא עשרים, תראי, אני לא יכול כאן, אני יכול כאן עכשיו להתחיל לשטוף אתכם בציטוטים, זה, אני רק לוקח את הדבר הזה, אני חושב, סלחי לי, זה מה, ויצמן היה נשיא נשיא התנועה הציונית בין שני מלחמות העולם, אם זאת הרוח של העניינים, למה אתם בעצם ציפיתם שיקרה בין שני מלחמות העולם, מבחינת הגירה, מבחינת פיתוח הארץ לכיתה המונית, כאשר הבן אדם, ש... כזה, ולכן, ו... אני חייב להשתמש במשהו בשביל לענות כאן, אה, אה, יש כמה דברים, אני סך הכל די רגוע במה שקרה כאן, קודם כל, אני אני מבין, קודם כל מבינים אותי היטב, וזה בסדר גמור, דבר שני, אני יודע סוף סוף, סוף מה המחלוקות ביני לבין אביבה, וגם מה המחלוקות ביני לבין וניגאל לדעתי קודם, אבל למינך לא ידעתי, ועכשיו אני יודע, אני אנסה, אני פשוט לא רוצה לגזול כאן זמן, צריכים לצאת להפסקה ויש פאנל נוסף, אולי אני אענה על כמה דברים בפאנל הבא. אוקיי, תודה.